מרכז אשרי האיש כבר פועל קרוב ל-20 שנה כדי להפיץ תורה, יהדות, ערכים, מוסר. ברוך השם, הצלחנו להביא את האור הגדול למאות ולאלפי אנשים מכל קצווי תבל, שפעם ראשונה נפתחו לעניין של היהדות. כתוב בזוהר הקדוש שהמצווה הכי גדולה זה לקרב יהודי לתורה. וזו גם הצדקה הגדולה ביותר, כמו להחזיר את הבן של המלך שהיה אי שם אבוד. ולכן, בעזרתכם, צופים יקרים, אנחנו נוכל להזמין הרבה צעירים ישראלים שטרם ראו וחוו יהדות מהי, תורה מהי. תודה מראש וברכה נאמנה לכל הנותן יד וכתף לעבודה הקדושה. בקונטרס, דרך עץ החיים, שכתב הרמח"ל: שיעמוד האדם בכל יום לפחות שעה אחת פנוי משאר המחשבות לחשוב רק על העניין הזה שאמרתי, ויבקש בלבבו מי עשו הראשונים, אבות העולם, שכך חשק השם בהם. מי עשה משה רבינו, עליו השלום? מי עשה דוד משיח השם וכל הגדולים אשר היו לפנינו? כלומר, האדם צריך לראות מהי הדרך שהלכו בה אבות העולם שבאמת הגיעו לדרגות כל כך גבוהות. ויעלה בשכלו מה טוב לאדם כל ימי חייו לעשות כן. גם הוא וטוב לו. זאת אומרת, באדם יעביר את זה מאליו, וזה מה שכתוב הרבי תנא דבליהו: חייב אדם לומר מתי הגיעו מעשיי לידי מעשי אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. אז הוא נותן לזה פרשנות, שאדם צריך לראות מה באמת עשו אבות האומה שזכו לאן שהגיעו. עכשיו, לתת לזה השלכה, מה אני צריך לעשות? מה טוב לאדם כל ימי חייב לעשות כן, גם הוא וטוב לו. ואז יתור מחשבותיו לדעת באיזה מצב הוא נמצא ועומד לפי הנרצה. לאחר מכן ימדוד האדם האם הוא באמת נמצא באותה דרך, האם הוא באמת מתקדם בעלייה או לא. בדרך אשר דרכו באנשי השם אלה השם הוא עליו אמא. ואם אין, אולי לא, אני בכלל לא הולך בכיוון. אולי בכלל כיוון הפוך. ואם רב ממנו כוח היצר, ולא יכול לדין האם שתקיף ממנו. יכול להיות שהאדם מגיע למסקנה, זהו, אני יודע את האמת, אני יודע מה עשו הראשונים, אני יודע מה אני לא עושה, אבל זהו, זה המצב, אין לי יותר כוח. אין לי אפשרות להתמודד. וכן, מגיע אדם למסקנה כזאת. הן לזאת חרד היה וצווח כי כוכיה הקדוש רבי שמעון בר יוחאי בתיקוניו, תיקון עשירי, וזה לשונו. ויילון לבני נשה, אוי ואבוי לאנשים, דקות שבריחו אסיר אמהון בגלותה, שהקדוש ברוך הוא קשור איתם, אסור איתם בגלות. והוא דורש את הפסוק שכתוב אצל משה רבינו, ואיפן כה וכה וירא כי אין איש ויקבור את המצרי. כולכם זוכרים את הפסוק. אז על דרך הרמז לומד אותו רשב"י: אל האיש לדרכו פנו, בעסקי דילון, באוכן דילון, וירא כי אין איש. מה פירוש? אף אחד לא מתבונן שהקדוש ברוך הוא בגלות. כל אחד עסוק בענייניו. ככה, ככה, לא ככה, אני יכול ככה, אני לא יכול ככה, קשה לי ככה, צריך ככה. אבל עיקר העיקרים בעבודת החסידות, כפי שהתבר במסילת ישרים בשער החסידות, שבעינה מתבונן אומר רשב"י ששכינת בגלותה. כלומר, הקדוש ברוך הוא נמצא כביכול במצב מאוד מאוד קשה, הרי כתוב בצר לא עמך, שהקדוש ברוך הוא גם כן נמצא בגלות. כלומר, חסר כבוד השם, כשגלו ישראל, כשחרב המקדש,
כולנו יודעים את הצרות שעברנו, את הצרות שבהם אנחנו נמצאים עד היום, אבל צועק רשב"י, ואילון לבני נשא דקות שבריחו אסירים ממגלותה, ואף אחד לא מסתכל, אין איש. איש לדרכו פנו בשכון דילון, באוכל דילון. כלומר, האדם בודק רק את המצב שלו, והוא לא יודע שלמעשה כל עבודת השם זה לרומם כבוד השכינה. לרומם כבוד השכינה. הוציא שכינתה מגלותה. כללו של דבר, האדם שאינו חושב על זה, קשה לו מאוד מאוד להגיע לשלמות. ואדם החושב על זה, קרוב אליה מאוד. מהי הדרך באמת להגיע לשלמות? אומר רמח"ל לחשוב על זה. כשבאדם חושב, גם הקשיים הגדולים ביותר מתגמדים. וכשבאדם לא חושב, גם הדברים הקלים ביותר עוצרים אותו, בולמים אותו, ויוצרים מצב בלתי אפשרי. כלומר, הכל זה סובייקטיבי. ולכן האדם צריך להתבונן מאחרים ולראות, הנה פלוני אלמוני, תראה איך הוא נאבק על הכסף, יום ולילה, לא ינום ולא ישן, קם בבוקר, נוסע ללוד, נוסע לארגנטינה, נוסע לסין, חוזר לכאן, מגיע בקושי הביתה. בדרך כלל אנשים חושבים שהעשירים נהנים מהחיים, ולכן כולם קנים בעשירים. הם ודאי נהנים בחיים שלהם הכל. אני אגיד לכם, הכרתי ואני מכיר אנשים מאוד מאוד עשירים, מאוד מיליארדרים. אין להם בכלל חיים. הם בכלל לא נהנים מהחיים. לא יום ולא לילה. לא חיי משפחה, לא חיי ילדים, לא חיי אכילה, כלום. כלום. הפסוק אומר, וקהלת, הכסף לא מרשה להשאיר לישון בכלל. אתם תראו, הוא גם לא אוכל ארוחה אפילו. הוא קוראים לזה ארוחה עסקית. מה זה ארוחה עסקית? כל הראש שלו יושב עם מישהו, מנהל עסק, והוא דוחף לפה משהו, שלא יוכל לקחת האם או לא. ישבתי עם עשיר מופלג. מה הוא הזמין? כזאת צלחת יטריות. כזאת צלחת יטריות. כמו אני שבני. זהו, ואכל ודיבר עם מישהו, והוא בכלל לא... אם אחר כך ראית של תמיד ראות או מלוכות או מתוקות, הוא לא יודע. מופשית. מופשית מה ילמה זה בכלל. כל הראש שלו בכסף. כל הראש שלו בכסף. אז באדם צריך להתבונן, לראות זה מה שהוא אומר. האדם שאינו חושב קשה למות. האדם החושב על זה קרוב למות. והחכמים הולכים הלוך וחשוב תמיד. לא יבנו דעתם מזאת. ולכן מצליחו בכל מעשה. הבן אדם שרץ אחרי הכסף, כל היום חושב רק על הכסף. ולך תחה, בשור בך, ככה זה. פעם הבאתי בן אדם אחד, סטייפר לזיכרונו לברכה. כשהייתי מלמד בישיבת אופקים, היה בחור אחד מאמריקה, ממש התקשה ללמוד, מה, עד שם מבין משהו, וכאן ועוד הרבה בעיות, ועוד. ממש, קשה לו ללמוד. אז נסענו אצל הסטייפל. הסטייפל אמר לו, זה נכון, קשה ללמוד. אבל בוא נבדוק מה האלטרנטיבות. אז מה תעשה? תעזוב את הגמרא, יפה. מה תלך? תפתח מקולת? בוא נבדוק. המקולת באדם כבר קם בחמש בבוקר. ומהר הוא צריך לרוץ עכשיו למקולת כי מגיע תנובה. מביאים חלף. עוד לא גמר עם החלב, מגיעה המכונית של הלחם. עוד לא גמר עם הלחם, מתחילים להגיע כבר קליינטים. תביא לי שתי חלב, תביא לי חמש לחמניות, תביא לי זה, תביא לי זה. הוא לא מספיק לאכול בכלל. הוא רץ ככה עם איזה משהו נושך כאן, נושך שם. גמר הגל הראשון של האל משקימים, מתחילים לגוע ילדים, מתחילים לבית ספר, תביא לחמניה, אחר כך באות אנשים. הוא גמר עם זה, פתאום מתחילים לבוא הספקים. עכשיו בזה, עכשיו הספק הזה, ספק הזה, ספק הזה. סוף סוף מגיע לו הפסקה. מה אתה חושב, הוא הולך לנוח? מה פתאום?
עכשיו הוא צריך לסדר את המדפים. המדפים התרוקנו. הוא צריך לסדר כל המדפים, כאן, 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 עד שהוא עובד כמו סבל, כאן שימורים, כאן, וקיביתים, כל מה שהביאו ספקים, תוח קרטון, מסדר את הכל. עוד לא גמר, הגיע ארבע, פותחים מקולת שוב. זהו, טוב, שבע, שמונה בערב, סגרו את המקולת. אתה חושב, הוא הולך לנוח מה ביטור? יש לו חבילת צ'קים. הוא צריך לבדוק את הצ'קים, יש כיסוי, אין כיסוי, ולעשות את הסבות, כי מחר בוקר תנו, וצריך לתת לו חבילת צ'קים. ואחרי זה גמר צ'קים, תהית. שם יש חובות, אנשים לקחו על החוב, הוא צריך שום בכרטיסים. הוא, זה כבר חייב הרבה כסף, אני לא יכול יותר לתת לו בהקפה. בקיצר, הוא מגיע 11 בלילה הביתה גמור. כל היום. וככה נקד, אתה יודע, טוב, לא מכולת, בוא נלך איש צבא. אתה תהיה אולי תרצה לו גנרל. תלך לקהיר הצבאית. אתה יודע, לא קמים בחמש, קמים בארבע. ורצים, ומגיע הלילה, צריכים לשכב במערבים. הוא יכול להיות שבוע, שבועיים, הוא לא בביתה בכלל, הוא בתרגיל. וכולו סכנות, בגשם, ברוח, בקור, בחום, הסכנות, מבצעים, הכל, אשתו לא יודעת, יחזור חי, יחזור מת, יחזור פצוע, אבל לא יודע מתי הולך, מה חוזר. ככה הוא סקר אותו כמה. אמר, אז אתה רואה, הכל זה קשה. כאן לפחות אתה יושב על כיסא, יושב על ספסל, ואתה יושב, ככה, זה מה שאומר. החכמים חושבים תמיד, הולכים תמיד הלוך וחשוב. וזה מה שלימד התנא, הביא מחשב שכר עבירה כנגד הפסדה, שכר מצווה כנגד צה. לחשוב, מתי שבן אדם חושב, פתאום הוא יורד לעומק הדברים. ולכן זוכרים אתם בתחילת מסילת ישרים, אמר המחל, שהעצה הראשונה של העצרה, אל תחשוב. כסוס שוטף במלחמה, תערוץ, אל תחשוב. תחיה חיים שטחיים. חיים שטחיים. אל תסתכל, אל תתבונן, כי בשטחיות רואים את הכל הפוך מה שזה האמת. אם תתחיל לחשוב, אם תתחיל להתעמק, אמר מסילת ישרים, מיד כל אחד יחזור בתשובה. לכן מה שהיצרה אומר לו, אל תחשוב על השאלות החשובות. תעסוק בשטויות. תראה, מה אתה אומר? לא הגיע הזמן להחליף את הטפט הזה? יש עכשיו דיון משפחתי, אלא נלך. שבוע עכשיו הלכו לכל החנויות טפטים. ואמרו עם הטפטים, וכבר מזמן לא סיידנו. טוב, בוא נתחיל לחשוב, סייד, כחול, לבן, אדום, צהוב. קיצור, עד בלי סוף. תחשוב, יש לך מוח, המוח לא יכול לא לחשוב. היד יכולה לשכב כמה דקות בלי לזוז. המוח לא יכול. אז תעסיקו אותם עם שטויות. עם שטויות. ולכן תראו, כמה שהעולם עובד פחות, פעם, אין לכם מושג רבותיי. עבדו 14, 15, 16 שעות ביום בשביל הלחם, לא בשביל החמאה. עניים כולם, מרודים כולם, כמו עבדים, כמו סוסים. נו טוב. אז לא הזמן חשוב. תרבד העבודה, מה אמר פאו? תרבד העבודה ועלינו בדבר שקר. חושבים שעבדו יותר, הפסיקו לחשוב. היום, כל הזמן מפחיתים את שעות העבודה. פעם היה 45, 44, מפחיתים את הקושי, יושבים מזוג אוויר, יושבים מייטק, אז לכאורה, בנהנם, היו צריכים להתחיל לחשוב. אבל הלמר, עשית רחב, יחשבו, יחזור בתשובה. אז תראו, מין המצאות לא שערו מעבודתכם. כל הדיגיטליים, כל האלקטרונים, פעם הטלוויזיות, אחרי זה, בלי סוף, כל הדברים חדשים. אייפונים, משהו, אס-אמסים, כל מיני דברים, העיקר שבן אדם לא יחשוב. אך זה דבר הכי מצחיק. אם היית עובר פעם שבן אדם מבוגר משחק, אומרים כנראה הוא מוגבל. מה, יש מבוגר משחק? ילדים משחקים. אם ילד משחק, יש לדעתם זה התפתחות שכלית נמוכה. יש בן אדם שהוא בן 40, אבל למעשה הוא בגיל 9 ככה. לא, היום אתה רואה, כל אנשים משחקים. מה משחקים? כשמבוגרים, מה אתם משחקים? הכל הצעת, העיקר לא תחשוב. העיקר לא תחשוב. פעם היה משחק קלפים, צריך לפחות עם מישהו לשחק איתו, היום אתה משחק קלפים עצמו. יש כאלה כלים, אני ראית, אנשים שמשחק. מה אתה עושה משחק קלפים? אבל לבד כן, יש לו כזה ככה וירטואלי. והכל למה? הרי לכל דבר צריך סיבה. זה הסיבה, לא לחשוב. לא לחשוב. חושבים שיש לאדם חופש המחשבה. אחד הערכים של העולם הדמוקרטי הוא חופש המחשבה, אבל זה לא נכון. קוראים לזה מתמכרות, רבותיי.
פעם הכרנו בעולם העתיק התמכרות אלכוהול, ובארצות המזרח סמים. להם היה את הביצוע. אבל היום, מה פתאום? זה הדברים הפשוטים. האם יש התמכרות למחשב, התמכרות לאייפונים, לכל מיני דברים. מה זה התמכרות? התמכרות פרשו מוח סגור, נעול על משהו. העיקר לא תחשוב. כלל הדברים, האדם שאינו חושב על זה, קשה לו מאוד להגיע לשלמות. האדם החושב על זה, קרוב אל המות. ולכן, האדם שחושב, הוא אומר, רגע, אני אעשה עסק גדול. כשאתה שואל אותו, אותו עשיר. אותו עשיר. שמע אתה כל כך מתייגיע? מי צאת החמה, צאת הנשמה? אין לך מה לאכול? לא, אני עכשיו בונה מגדל. ואחרי זה אנחנו בונה קומפלקס. ואחר ככה, מה יצא לך? כלום. יש לו כבר לחיות 1,000 שנה. כסף בבק לחיות בהילטון 1,000 שנה. הוא שם אותו, יכול להיות, שמע אותו. העיקר לא לחשוב. העיקר לא לחשוב. אבל אתה רואה בעיניו אומר, אני מתאמץ עכשיו, יהיה לי עוד, עוד. תסיק אותה מסקנה ברוכנית. שאתה מוכן להתאמץ, כי לפום צער האגרה. לפום צער האגרה. גדול הגאונים מאז ומעולם, רבי עקיבא איגר, הוא לא הרשה לכתוב על המצבה של הצבא, לא הגאון, לא הצדיק, לא הקדוש, לא ענב, וכל האמת ויציב. כאן קבעו עקיבא ומשה גינץ. נהו. רק דבר אחד הוא כתב בצבא, לכתוב על המצבה, שמיום עומדו על דעתו למד תורה מתוך ייסורים. היה לו גוף חלש, כזה קטן, נמוך, מסכן, חלש. וכל הזמן שהוא למד עלו איסורים נוראים. ואותו דבר כותב החזוני של עצמו באיגרת. ביום שאני זוכר את עצמי, הוא אומר, היה לי כאבים בכל הגוף. כאבים בכל הגוף. וכל העמל וההגיעה הגדולה של החזוני שדיברנו כאן במצבים האלה. למה? כי הוא חשב זה כדאי. כמה נחיה? עוד שנה, עוד שנה. 70 שנה, אם יגבור 80 שנה, וזה מגיע לו לא מהנצח. יהיה לי טוב. זה בדיוק מה שהוא חושב. אני עובד קשה מהבוקר עד הלילה, אני גומר את זה ביזנס, גומר את זה עסקה. ויהיה לו עוד כסף. כסף. מה שורש המילה כסף? שורש המילה כסף זה כיסופים. כיסופים זה רצון למשהו, זה התגעגעות, זה תשוקה למשהו. כיסופים. יהיה לי משהו. החכמים הולכים תמיד הלוך וחשוב. לא יפנו דעתם מזאת. לכן נצליח בכל מעשים. רק הם לא חושבים על דברים שטחיים. ומה יצא לי אחרי זה? יפה. תמות בגיל 70, 80, 90, 100. לא תשאיר את הכל כאן. מה יקבר אותך? יהיה לך אותם דל אדמות כמו מישהו אחר. מה תיקח איתך? כלום. שום דבר לא תיקח, אז מה יצא לך מזה? זה מחשבה אמיתית. א', לשמה, ב', שלא לשמה. לשמה זה שכינתה בגלותה, זה דרגות מאוד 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 גבוהות, מאוד מאוד גבוהות. אז שלא לשמה, דבר פשוט, אני רוצה את עולם הנצח. אני רוצה שיהיה לי טוב. תחושת היסוד של כל נברא מצמח ובעל חי ואדם. לכן הצליחו בכל מעשים. כי הם לא זזים מהמטרה, ננעלים עליה. היצרה מנסה להזיז אותם, שלא תהיה טעות. וננסה להזיז אותם. ואנחנו מקבלים מרב חיים מוולוז'ין, שיש כוח לעץ הרע לשרוף עיירה שלמה, העיקר שאיש אחד לא יעלה ברוחניות. ככה מרב חיים. וכבר היה מעשה, אחד מתלמידי וולוז'ין הראשונים, רבי יוסף פיימר, זה היה אחר כך מגדולי גדולי הדורות, שהוא היה צעיר. הוא בא ללמוד בישיבה. ואז יום אחד הגיע מכתב מהבית, שאימא שלו כתבה, יש להם חנות מכולת קטנה, ואבא נהיה חולה. זה קשה לו לבוא לעבוד איתה במכולת, שהוא יבוא, יש אחים קטנים, צריכים לדאוג לה הפרנסה, שיבוא לעזור לה. רב חיים לקח את המכתב, קרא אותו, התמין אותו אצלו. לא נתן לבחור את המכתב. נו, הוא המשיך ללמוד בישיבה, להתעלות. אחרי זמן קצר, נגיע מכתב נוסף,
שהיא כתבה לו שהיא גם כן כבר חולה. נהייתה חולה, אין לה כרח, אין לה זה, אין לה מה. ועכשיו אבא כבר ממש בשלבי כסיסה. שיבוא להיפרד ממנו, אבא שלא תימות. עם חיים קרא את זה, לא נתן את המכתב. אחרי כמה זמן הגיע מכתב, כותבת לו שביום זה וזה, אבא מת. שידע להגיד עליו קדיש. קרא את המכתב, לא נתן לו. וככה עוד מכתב ועוד מכתב שהמצב שלה מחריף ואין מי שיטפל באחים הקטנים, אין מי שיעזור ליתומים והוא הבן הכי גדול שיבוא, לא נתן לו אף מכתב. בסוף הגיע מכתב שגם האמא כבר מתה. השכנים כתבו מכתב שהאמא מתה ולא יודעים מה לעשות עם הילדים. פזר אותם אצל אנשים, לא יודעים מה לעשות. לא היה כמו היום רווחה, דברים כאלה. לא נתן לו את המכתב. רק כשהוא עבר את הגיל 20, המבוגר הביא לו את החבילת מכתבים. אמר לו, תדע לך, הסיבה שאבא שלך נהיה חולה, שתפסיק ללמוד. הסיבה שאבא שלך מת, שתפסיק ללמוד. הסיבה שאמא שלך נהייתה חולה, שתפסיק ללמוד. הסיבה שהיא מתה, תפסיק ללמוד. זה הכל. כי אנחנו מקובלים על רב חיים שיש לו כוח לשרוף עיירה שלמה, העיקר שבאדם אחד לא יעלה. הבנתם? הוא לא אמר על אבא שלו קדיש, הוא לא סיפר לו, הוא לא אמר לו וככה, מה ישים הרבה אצל הגדולים. כי הם חושבים, מה התכלס? על כן אמרו מושלים בואו חשבון, בואו נחשוב חשבונו של עולם, מה עם המחשבות של הסטרחה? מה אנחנו עושים? הפפך. אנחנו מסתכלים על רב חיים בצורה מוזרה, איך כזה דבר? איך אתה לא מרחם על האישה? איך אתה לא אומר לה שגיד כצל אבא? איפה התיקון לנשמה של אבא? איפה עוד הדאגה? איפה היושר? מה אתה קונה מכתבים? למה אתה לא מעביר לו את האינפורמציה? איך אתה לא מרחם על הילדים מסכנים? זהו, כי אנחנו אין לנו דעת תורה. וכבר אמר אסמה בתחילת שולחן ערוך, דעת תורה הפך דעת בעל הבתים. כל בן אדם צריך לדעת מה שהוא חושב, האמת היא בדיוק הפוכה. לא ב-90%, ב-100%. בדיוק הפוכה. דעת תורה זה משהו אחר לגמרי. מה שלבן שחור, מה שחור לבן. זה רב חיים אמר. אני יודע למה היא מתה. היא מתה כדי שלא תלמד. אז אני אתן לסדרה אחר לנצח? כן? לא. לא. שחיילים יוצאים ללחמה. כי שחיילים משביעים אותו בצבא, מה אומרים לו? אני אגן על המשפחה, על המודד, על המדינה, אפילו אם זה יעלה לי בחיים. ככה הרבה שבדי כלום כזה, אומרים. הוא יודע שהוא הולך לצבא שלכם. הוא יודע שנשקפת לו סכנת חיים. וקל וחומר אם יוצא לקרב, פעולה מבצעית, מלחמה בכלל לא לדבר, לא יודעים מאיזה צד הכדור יבוא. אז הוא יודע, הוא הולך לכם, מסבירים לו רק גם קצת את המוטיבציה, את הלמה. אז זהו, ככה גם כאן. היצר הנלחם, אמר לו רב חיים, אבא שלך אני יכולה לא כי עלו וירוסים וחיידקים, בשביל שתפסיק ללמוד. כי אחר כך יצא רבי יוסי פיימר מגדולי הדור ממש. גדול הדור. גאון הגאונים. אבי אהרון קוטלר, שהקים את כל התורה של אמריקה. אחות שלו הייתה קומוניסט, דוקטורית, מרוסיה. והיא שאכל לו מכתבים כל הזמן. בוא תעזוב את הישיבה, תבוא לאוניברסיטה, תהיה גאון. הסבא מסלבודקה. הגיע מכתבים, הוא קרא, שם אותם בכיס. עוד מכתב, עוד מכתב, לא העביר לו אף מכתב אחד. רק כשהוא כבר היה אדם גדול, הביא לו את החבילת מכתבים. ואז היה מכתב אחד שכתבה שעולם המדע איבד גאון פי 10 מאיינשטיין. עולם המדע איבד. מאיין קוטלר. ניסיונות נוראים. אבל האדם חושב. החיים הולכים בדרך, הלא וחשוב תמיד, לא יפנו, לכן נצליח כל משים. נצליח. הוא צריך לדעת איפה הוא מסתתר כאן היצרה, מה הוא רוצה? הוא מתכוון טובתי, היצרה באה אליך הרי ככה. טובתך ככה, תעשה ככה, לא תעשה ככה, כדאי לך ככה, ערום מכל חיית השדה. הרי זה מה שאומר לחווה. ואיתם כאלוהים, דברה, תקשיבי לי, תאכלי עם העץ הזה, תהיה אלוהים בעצמו, באמת. מכאן אכל ועצה עולמות, כל אחד שמתחיל לחשוב, איזה טיפשות, איך חווה כל כך גדולה, צלם אלוקים הגיע וככה זה. זה כוח גדול. ללא קודם אדם עכשיו מטופשות.
אבל אומר הלוצאתו, החיים הולכים הלוך וחשוב, לכן הצליחו. הם יודעים שכל מה שבא להם מרוז זה סימן של סתרה. הם עושים בדיוק את ההפך. רק צדיקים בודדים בודדים בדור שכבר עברו את כל המסלול, כן יראו המשלים והוא חשבון, אז השכל שלהם זה דעת תורה. אבל 99.99 כל מחשבה שנופלת בראש זה מסתרה אחת. ואז צריך לעשות את ההפך. ככה הורונו חכמים וככה כתוב בדברי הנביאים. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם, לא דרכי דרככם, כי גבו שמיים מארץ, כי גבו דרכי מדרככם, מחשבותיי מחשבותיכם נרמשים. זאת אומרת, זה גם הפוך. הם חושבים. אך הממית, לא ימית מלהיות לו קביעות זמן לפחות, לשים מליבו עם מעד ועם הרבה, כי אז יצליח את דרכיו ואז השכיל. אך החום הממיתיים חושבים כל הזמן. בסדר. לא כל אחד הוא ברכי. נחשוב כל הזמן. אבל לפחות תקבע לך טוען לוצאת או זמן, רבע שעה, חצי שעה, תשב ותחשוב. זמן אתה חי כאן. תחשוב המעשים שלך, טובים או לא טובים. לאן הם יבילו אותך? לאן הם יבילו אותך? כל היצרה בנוי על התאיות. וזה רוב העולם עם טיפשים. לכן כותב הרמב״ם בקדמה לסדר זרעים, אילולי המשתגעים היה עולם חרב. אותו אדם הולך ובונה בתים, מגדלים, בתי חרושת, מפעלים, מה יצא לך מזה? כלום. אבל אם לא היה כאלה אנשים, היה עולם חרב. כך ברח חומתו יתברך. האדם שמוצא כאגואיסט, זה כסף, הם גדלים, עושה קריירה, הוא לא אגואיסט. האגואיסט האמיתי זה אם אין אני למי להמח לי לזקן. תבדוק מה יישאר לי מזה. כלום. כלום. מצא קשב. פאטה מורגנה, כל העולם הוא פאטה מורגנה אחד גדול. זה מה שאומר מקודם את הפסוק. על כן ימרו המשלים. בואו חשבון. תבדוק את החשבונות האמיתיים שלך, העולם האמיתיים שלך. אז בסדר, אתה לא בדרגה לחשוב שכינת בגלות, איך אנחנו עוזרים לבורא עולם כביכול. זה באמת. יחידים יחידים בדור. יחידים יחידים בדור. של צער השכינה. וזה היסוד של כל תיקון חצות. תיקון חצות. זה העניין הגדול של צער השכינה. שכינת בגלות של יחידים בדור שיכולים באמת להגיע לדרגות כאלה. אבל אתה לפחות תחשוב קצת ביום. קצת ביום תחשוב את המעשים שלך, לאן הם מובילים אותך. ולכן מתחיל מסוידס האמונה, כשראינו כאן ועוד יותר, מתחילת מסילת ישרים של המחבר הזה. האדם לא בא לעולם הזה לצורך עולם הבא. אז החשבון צריך להיות כמה עולם הבא זה יביא לי. זה מחשב שכר מצווה כנגד הפסדה. מה יהיה לך עושה?